שלום, שמי ליאור, ובסרטון הדרכה זה אנחנו הולכים לדבר מה ניתן לעשות כשהדפדפן כרום שלנו עובד מאוד מאוד לאט, מגיב מאוד מאוד לאט. מדובר במצב שבו המחשב עובד בצורה מהירה, אפילו יש לכם מחשב חדש, הווינדוס עולה מאוד מהר, התוכנות עולות מאוד מהר, אבל רק הדפדפן עצמו מאוד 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 איטי. וזה קורה לעתים תכופות, וזה קורה גם במחשבים חדשים. אז מה ניתן לעשות במצב כזה? אנחנו הולכים לעבור סך הכל על 8 טיפים ממני, 8 דרכים שבהם ניתן לנסות לשפר את מהירות הדפדפן. אנחנו נעלה ברמות מטיפ לטיפ. אוקיי, אז קודם כל, הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות, כמו שאתם רואים אצלי, יש לי הרבה כרטיסיות פתוחות, זה עוד מצב סביר. יש לי סך הכל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 כרטיסיות פתוחות. אם יש לכם הרבה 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 יותר, אז קודם כל כדאי מאוד מאוד לסגור את הכרטיסיות. תעבדו עם כרטיסייה אחת כדי לראות אם זו באמת הבעיה. קחו בחשבון שיש הרבה מאוד אתרים שגם יש להם וידאו, שיכול להיות שרץ פרסומות או וידאו שיכולות להיות שירוצו במקביל. יכול להיות למשל מפות, אתר גוגל מפות הוא אתר מאוד מאוד כבד שגוזל המון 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 משאבים מהדפדפן. אז ההמלצה שלי היא קודם כל לסגור את כל הכרטיסיות. תסגרו את כל הכרטיסיות כך שתישארו עם כרטיסייה אחת בלבד. זה קודם כל המלצה ראשונה. המלצה שנייה היא, במידה וזה לא עוזר, זה, כמו שאולי אפילו זה צריכה להיות ההמלצה הראשונה, זה לעשות ריסטארט. אז קודם כל תתחילו עם ריסטארט לדפדפן. פשוט לסגור את הדפדפן לגמרי, ואז לפתוח את הדפדפן מחדש. באותו המלצה, אנחנו באותה נקודה, אני גם אמליץ לכם לעשות ריסטארט למחשב. זה אף פעם לא מזיק, יכול להיות שפעלה איזושהי תוכנית ברקע. המלצה שלי, אם המחשב עובד מהר ורק הדפדפן עובד מאוד מאוד לאט, האתרים לא עולים, שום דבר לא זז, תעשו ריסטארט למחשב, זה לא יכול להזיק. אז עד עכשיו עברנו על שני טיפים, קודם כל זה סגירת הכרטיסיות המיותרות כדי לעבוד עם כרטיסייה אחת בלבד, השני זה לעשות ריסטארט גם לדפדפן וגם למחשב. אלה מה שנקרא הטיפים הברורים אליהם. מה אפשר לעשות הלאה? אם עדיין, למרות שתי הפעולות שעשינו, הדפדפן מאוד איתי. אז הטיפ השלישי ממני זה לבדוק את גרסת הדפדפן. יכול להיות שהדפדפן שלכם הוא לא בגרסה המעודכנת ביותר של גוגל, ולכן הוא איתי. אז איך אנחנו בודקים את גרסת הדפדפן? פשוט מאוד, אנחנו לוחצים כאן בצד שמאל על שלוש הנקודות, ולאחר מכן הולכים אל עזרה, ובעזרה לוחצים על מידע על גוגל כרום. יש כאן לוחץ קטן ואז נפתח לנו החלון, מידע על גוגל כרום. כאן במידע על גוגל כרום, אם שמתם לב, הוא כותב, בוא נעשה לעשות ריסטארט, תראות אם זה עדיין, כן, חיפוש עדכונים מתבצע, ואז כאן אתם תקבלו הודעה עם וי כחול שהכרום מעודכן, שיש לכם את גרסת הכרום העדכנית ביותר. זה חשוב מאוד, כי אם גרסת הכרום שלכם היא לא הגרסה המעודכנת ביותר, אז יכול להיות שזו אחת הבעיות, אז ודאו שגוגל כרום מעודכן לגרסה המעודכנת ביותר, לא כל כך חשוב המספר, העיקר שיהיה לכם וי כחול ושיופיע לכם שהכרום מעודכן. אם זה עדיין לא עוזר, אז בואו נעבור לטיפ הרביעי. הטיפ הרביעי הוא כיבוי והסרת תוספים לא רצויים. אז קודם כל, איך אנחנו מגיעים לכיבוי והסרת תוספים לא רצויים? שוב פעם, אנחנו לוחצים על שלוש הנקודות. מעכשיו הלאה, אנחנו תמיד נשתמש בשלוש הנקודות. אנחנו לוחצים על שלוש הנקודות, והפעם אנחנו הולכים אל כלים נוספים. תחת כלים נוספים, שוב נעמוד על הטקסט, ואז עם החץ הקטן יפתח לנו תפריט
נוסף, אנחנו לוחצים על תוספים. כאן, תחת תוספים, אתם יכולים לראות את כל התוספים שיש לנו לדפדפן. עברו על התוספים האלה ותבדקו איזה תוספים אתם צריכים ואיזה תוספים אתם לא צריכים. תוספים זה משהו שמאוד מאוד מאוד מכביד על הדפדפן. המלצה שלי זה אפילו באופן זמני לעשות כיבוי לאותו תוסף, לא להסיר אותו לגמרי, כמובן שאתם יכולים גם להסיר אם זה תוסף שאתם ממש ממש לא מכירים, אבל קודם כל תבדקו ותוודאו שלא התוסף הוא זה שתוקע לכם את המחשב. זה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה גם כן צרה מאוד גדולה של דפדפנים, כשיש להם עומס של תוספים, ואז גורמים לעמוד להיות מאוד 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 איטי. ובואו נעבור אל הטיפ הבא, זה כבר הטיפ החמישי. נחזור אל העמוד הראשי של גוגל, תמיד גוגל יהיה עמוד הפתח שלנו, והטיפ הבא יהיה שינוי הגדרה של פתיחת דפים במהירות. אז איך אנחנו מטפלים בזה? איך אנחנו משנים את ההגדרה הזו? שוב, אנחנו מתחילים עם שלוש הנקודות, נלך הפעם אל הגדרות ונלחץ על הגדרות. לאחר מכן אנחנו עוברים אל פרטיות והבטחה. כאן בתפריט ימין יש לנו פרטיות והבטחה. נלחץ על זה. אנחנו עכשיו נלך, אחרי שלחצנו על זה, אנחנו נלך אל קובצי קוקיז ונתונים נוספים. זה כאן קובצי קוקיז ונתונים אחרים מאתרים. אנחנו נלחץ, וכאן תחת האופציה הזו, יש לנו כאן למטה, אנחנו גוללים קצת למטה, ויש לנו כאן למטה טעינה מראש של דפים כדי לאפשר גלישה וחיפוש מהירים יותר. שימו לב שאצלי זה פעיל, ודאו שגם אצלכם זה פעיל. אם לא, תדאגו להפוך את זה למצב כחול, לפעיל, ואז טעינה מראש של דפים כדי לאפשר גלישה וחיפוש מהירים יותר. יש לכם גם הסבר מה המשמעות של זה. זה דבר מאוד מאוד שימושי שמאוד יעזור לדפדפן שלכם לעבוד בצורה הרבה יותר מהירה. בואו נסגור את זה ונעבור אל הטיפ הבא. הטיפ הבא זה תוכנות זדוניות בדפדפן. פשוט לוודא שאין לכם תוכנות זדוניות בדפדפן, כמו שיש אנטיווירוס למחשב וכמו שיש תוכנות זדוניות שיכולות להשפיע על תוכנות מסוימות שמותקנות לכם במחשב, גם בדפדפן יכולות להיות תוכנות זדוניות, וכדאי לוודא שבאמת אין לכם משהו שמעט את העבודה. אז איך מגיעים אל תוכנות זדוניות בדפדפן כדי לוודא את זה? שוב פעם אנחנו נלחץ על שלוש הנקודות, הפעם נלך אל הגדרות, וכשניכנס להגדרות אנחנו נלך אל איפוס וניקוי. כאן בתפריט בצד ימין, איפוס וניקוי. לאחר שנלחץ על איפוס וניקוי, אנחנו ניכנס אל ניקוי המחשב, וכאן יש לכם אפשרות לחיפוש לתוכנה, חיפוש תוכנה מזיקה, וגם כתוב לכם חרום יכול לאתר תוכנות מזיקות במחשב ולהסיר אותם. הכוונה היא באמת אם יש לכם תוכנה מזיקה בחרום, ברגע שתלחצו על חיפוש זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד זמן. נלחץ על חיפוש ואני אפסיק אותו אחר כך, אבל הוא כאן יכול להיכנס למצב של מבצע תוכנות מזיקות גם זמן רב. תנו למחשב לרוץ איזה שעה ככה, כדי שיעבור היטב גם על המחשב וכמובן גם על הדפדפן, כדי לוודא שאין לכם שום תוכנה מזיקה בדפדפן עצמו. אנחנו כרגע נפסיק אותו, נסיים, לא נעשה עכשיו את הפעולה המלאה, אבל אתם כאמור תנו למחשב לסיים את הפעולה הזו כדי לוודא שאין לכם תוכנה מזיקה בדפדפן עצמו. והגענו אל הטיפ השביעי, והטיפ השביעי, אם כל מה שעשיתם דפדפן עדיין מאוד מאוד איטי, מה שאני יכול להמליץ לכם זה פשוט לאפס את הגדרות הכרום לברירת מחדל.
אין שום דבר רע בלחזור להגדרות האחרון של ברירת מחדל, כי יש כאן הרבה מאוד הגדרות שיכול להיות שהשתנו לכם, והם אלו שמעיטות. אז כדי לחזור להגדרות של ברירת מחדל, עוד פעם אנחנו נוחצים על שלוש הנקודות. עכשיו אנחנו עוד פעם נכנסים להגדרות. לאחר מכן אנחנו נלחץ על איפוס וניקוי, כמו בסעיף הקודם, והפעם במקום ניקוי המחשב אנחנו נלך אל שחזור הגדרות לברירת המחדל המקוריות שלהן. אם אנחנו נלחץ על זה, ייפתח לנו החלון הזה, וכאן הוא ישאל אותנו האם לאפס את ההגדרות, וגם כתוב לכם בדיוק מה הוא יעשה. במקרה הזה זה כאילו שהתקנתם את חרום מחדש, אתם למעשה מאפסים את כל הגדרות הדפדפן כמו חרום חדש, ואני בטוח שזה יהיה פעולה שמאוד מאוד תוכל לסייע. אם אף טיפ, שום דבר בסעיפים הקודמים לא סייע לכך שהדפדפן יהיה מהיר יותר, אני כמובן לא אעשה את זה כרגע, אבל ממליץ לכם לעשות את זה אם הדפדפן שלכם עובד מאוד לאט. אז בואו נעשה ביטול ונסגור את החלון הזה. ועכשיו הגענו אל הטיפ השמיני, וזה טיפ שאני קורא לו נשק יום הדין. אם עדיין שום דבר לא עזר והדפדפן מאוד מאוד איתי, מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על קונטרול על דיליט במקלדת שלכם, להיכנס אל מנהל המשימות, ללכת תחת פרטים, וכאן אתם תראו תחת פרטים את כל האייקונים של כרום שהשתמשתם בהם. כרגע אני נמצא בכרטיסייה אחת, ולכן אתם רואים שהכל כאן נמצא בלא זמין. זה באמת השלב האחרון באמת שאתם אמורים לעשות עם הדפדפן מאוד מאוד איתי, פשוט מאוד לעבור אחד אחד, וברגע שאתם לוחצים ללחוץ על סיים משימה. שימו לב שמה שהוא כותב כאן, האם ברצונך לסיים את חום? אם תוכנית זו פתוחה משוייכת לתהליך זה, היא תיסגר ואתה תאבד נתונים שלא נשמרו. אם תסיים תהליך במערכת, תיתכן שהדבר יביא לחוסר רציבות במערכת. האם אתה בטוח שברצונך להמשיך? אני לא אלחץ כרגע על סיים תהליך, אבל אם הדפדפן שלכם מאוד מאוד איטי ולא מגיב, ועשיתם את כל הטיפים הקודמים ושום דבר לא עזר, אז במקרה הזה אין ברירה, תלחצו על סיים תהליך, וכמובן שתעברו על כל אחד מהאייקונים שעליהם כתוב כאן כרום. כאמור, אני נמצא במנהל המשימות תחת פרטים. זהו, אז אלו הטיפים שלי מה ניתן לעשות כדי שדפדפן כרום יפעל במהירות גבוהה יותר, ואם עדיין שום דבר לא עזר, אז כנראה שאין מנוס מאשר להסיר לגמרי את החום, ואז פשוט להתקין את החום מחדש. ברגע שתסירו את חום, תצטרכו להיכנס דרך דפדפן אחר, דרך מייקרוסופט אדג' או כל דפדפן שיותקן לכם במחשב, ואז פשוט לרשום בגוגל גוגל חום או דאונלוד, זה גם כן יוביל אותנו לאותו מקום, והוא יוביל אתכם להורדה של גוגל כרום. אז פשוט תתקינו אותו מחדש, תלחצו כאן להורדה, אני נמצא עכשיו בכרום, אבל אם הייתם בדפדפן אחר, להורדת כרום, ואז גם תוכלו כאילו ממש להתקין דפדפן חדש לחלוטין. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יהיה לכם לעזר, ושהדפדפן שלכם יעבוד במהירות. תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.